אנחנו כל הזמן זוכרים, אהבה הראשונה היה הכי מתוקה. שוער הפועל חיפה, קאלד רשיר, נזכר בימיו בצהוב כחול, לפני המפגש שלו עם מכבי תל אביב. בשבילי צבע צהוב הזה היה מאוד חזקה, גם היום, עד היום יישאר בלב, באמת אין שום ספק שכל אחד צרכן רוצה לשחק, וגם הוא רוצה לחזור במכבי תל אביב. בשבילי היה מאוד כיף לשחק במקום, עשיתי דברים טובים, עד היום אני באמת חבר טוב עם כל השחקנים, עם כל המועדון. אוהדים, תראה, היה לנו הכל, מספר 12 איתנו, נהנו מאוד, כל משחק היה 12,000, 12,000, 10,000, 12,000, לא היה לנו ירידה. לאחר 7.5 שנים קל הוא ישראלי לכל דבר, כולל מאפיין מקומי בולט. שאני עצבני. זה, אז זה קורה רק, בוא נגיד ב-99% זה קורה במשחקים ולפעמים בפקקים שזה אין מה לעשות. חגיגות אחרי הצלות מאפיינות את קאלה כשוער, שגם מגלה האם הוא מכין דור עתיד בשער. אבל גם נתתי כמה גולים פה בארץ, אז כל הצלה בשבילי זה כמו בשביל החלוץ שנותן גול. זה בשבילי כוח, זה בשבילי אדרנלין. ומצד שני זה נותן כוח ורצון לשחקנים שלי. יש ילדה, אז אני אמרתי לה, אשתי, היא צריכה ללכת לקיקבוקס, די, עזוב זה בלט, שמלט, שיהיה גרציוזי וזה, עושה, שנותן מכות ברחובות. אבל לא, סתם. שוער הצהובים בעבר מדבר על הקבוצה הנוכחית של מכבי תל אביב, הוא מעביר מסר אישי לאוהדים. אם מכבי תל אביב לוקח שנה הזאת, שנה זה אם אני לוקח אליפות, אז אני לא יכול להגיד מתי יהיה עוד פעם, אבל עכשיו זה הזדמנות, באמת הזדמנות. אני שהייתי בתקופה של מכבי תל אביב, אף פעם לא דיברתי על זה, הנה עכשיו זה הזדמנות ראשונה, אני יכול להגיד זה, אף פעם לא ביקשתי ללכת למכבי תל אביב, אף פעם קהל לא ביקש ללכת למכבי תל אביב.